סליחה? חכי, חכי, זה רק התחלה. יש לך פה כמה דקות של מבוכה. יום הולדת שמח, happy birthday. ואני רוצה להגיד לך שיש איזה מישהו חשוב שאני לא זוכר איך קוראים לו, שאמר ציטוט מאוד מפורסם, שזה לוקח כפור אחד קטן לנצח על החושך הגדול. אז גם בימים האלה חשוב לשמוח וחשוב לחגוג, כי זה באמת השמחה והאושר הקטן שאנחנו משתמשים כדי לחבוט את כל החושך ולנצח את כל החושך. ואת יודעת מה? כל יום זה מה שאת עושה. תמיד האור הקטן הזה, האושר הקטן הזה, שאני חושב שכל אחד, גם אני יכול להעיד, שכל פעם שאנחנו רואים אותך, וכל פעם שאנחנו שומעים אותך, וכל פעם שאנחנו חווים אותך, זה פשוט מביא לנו אושר ושמחה בחיים. לכן ראיתי את זה נכון להביך אותך ביום הולדת שלך, ולהגיד לך... Happy birthday to my darling, and enjoy! יום ראשון דיכאון, יום שני עצבני, יום שלישי לא נגמר, רביעי מיותר, וביום חמישי מצב רוח חופשי, לילה יום הולדת נשאיר לברכה, משכורת גבוהה, מלונות ברמה, מסעדות של משלן, מחלקה ראשונה, ובקיצור שנה נפלאה והמון אהבה. אלה שלי אהובה ויקרה, יום הולדת הוא יום שתמיד מרגש בכל גיל, בכל שלב בחיים, להתעלות, להתחדש. אני רוצה לאחל לך שפע של טוב, בריאות, עושר, שמחה, הצלחות, ורק בשורות טובות, שרק תחייכי כל החיים, תמיד איתך ובשבילך. מחבקת ואוהבת אותך, אימוש. Happy birthday to you, happy birthday to you. הילה מקסימה, הרבה מזל טוב, הרבה עושר, הרבה נחת, בריאות והרבה אהבה. תמשיכי להיות כפי שאת, בת נהדרת, אחות מקסימה, ומה שאני מאחל לך, רק שתזדקני ביחד עם איציק המקסים, ושתהיו ביחד תמיד, ושיהיה לכם רק עושר. אוהב אותך. קוניצ'ווה, שלום לכולם, יפן. אני בדיוק מבלה פה עם חברים במסעדה, ויצאתי כדי לאחל מזל טוב לאחד והיחידה. אז ללוש, my child, my, אני מאחל לך המון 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 מזל טוב, בריאות, עושר, הצלחה, שגשוג בעבודה, ותדעי שאני כאן בשבילך, בשביל כל מה שתצרכי. אוהב אותך. לושי שלנו, יום הולדת שמח, אז כמו שאפשר לראות, קישטתי קצת, שמתי כובע, נכנסתי לאווירה. ימים מטלטלים עוברים על כולנו. אני אאחל וקווה שיגיעו במהרה ימים טובים, שקטים ורגועים יותר, שתמיד נהיה ביחד, בדיוק כמו עכשיו. אחות יקרה ומיוחדת שלי, אני מאחלת לך בריאות, כי זה באמת הכי חשוב, שתגשימי את כל המשאלות ואת כל החלומות. אנחנו תמיד מאחורייך, אני גאה בך, אני תמיד לצידך, אני אוהבת אותך הכי שבעולם. שיקות. מולדת שמח לילה, מאחל לך בריאות, עושר, שמחה, שיהיה לך כבוד עצמי, ואני הכנתי לך במצגת ריקוד קטן, וזה יהיה הפתעה לערב. Love you, מאחלת לכם מולדת שמח. שלום אילה, כפי שאת רואה, אני כאן בחלל החיצון, מול כל הכוכבים, מאחלת לך בריאות, עושר ושמחה, וגם מלא אהבה. וכמובן שלא לשכוח, יום הולדת שמח, מנועה.